אוקיי, המטרה תהיה לדבר על טניה ורסיקולו, או בשמה העברי, פטריית השמש, מוויקי אם. אז קודם כל, את התמונות האלה די יפינו. קודם כל, שימו לב את הנגעים הלבנים האלה. זאת פטריית השמש. שימו לב שהם נגעים שהם אובלים כאלה. הם לא בדיוק עיגולים, הם יותר כמו אליפסות כאלה, אם הייתי יכול לומר, ויש כמה נגעים כאלה. עכשיו יש כל מיני דברים אופייניים לנגעים האלה. כששימו לב את האזור למשל, שזה באזור הטרנק, באזור החזה, בייחוד זה יכול להיות באזורים עם, בלוטות חלב, מאוד אופייני לדבר הזה. נגרם, כמו שזה יישמע לכם לפי הגורם של זה, פיטרוספורום אובלה, אז כל מיני ספורות וכאלה, זה נגרם לידי איזושהי פטריה. ויש שקוראים לה גם מלזלה פורפור. בכל מקרה, מבחינת הנגעים, אז אמנם פה רואים נגעים היפופיגמנטריים, שימו לב שזה אדם לבן, אבל הם יכולים להיות גם היפרפיגמנטריים וגם היפופיגמנטריים. עדיין לא רואים זה עם היפופיגמנטריים. נותנים לכם פה את המאפיינים של זה, והשכיחות של זה בשחורים ובאנשים עם אור שחור ואור לבן, אותו דבר. עכשיו, מעניין את ההבחנה המבדלת פה, ששימו לב לפוסט אינפלמטורי היפרפיגמנטנשן או היפופיגמנטנשן, כלומר, אחרי איזה מחלות אינפלמטוריות, דלקתיות, אתם יכולים לראות פה כל מיני פסוריאזיס, אטופיק וקונטקט דרמטיטיס וכאלה, אחרי שהיה לנו את הנגע באזור מסוים, נגיד הוא נעלם וזה, יופיעו נגעים שהם או היפרפיגמנטריים יכולים להיות גם היפופיגמנטריים, וזה יכול לבלבל, אז כדאי לשאול אם היה איזה נגע דלקתי באזור, של פסוריאזיס, של אטופיק, של משהו. עוד מה שיכול לבלבל זה פטריאזיס אלבה, זה בדרך כלל בילדים, על החיים יכולים להיות נקודות או נגעים אדומים שהופכים ללבנים, בדרך כלל זה בא גם באסוציאציה לאקזמה, לילד שיש לו איזה אטופיק משהו, אז צריך גם כדאי לשאול את זה. פיטיליגו זה ממש אזורים שאנחנו מצפים לעיבוד של הצבע של האור, רואים את זה יותר בזה, כן, אולי נעשה סרטון על פיטיליגו, שממש מאבדים חלק באזורים מסוימים חלק מהצבע של האור, אבל זה ממש נקודות אובליות כאלה, אבל כן בהבחנה מודלת. אוקיי, מלזמה זה כל מיני אזורים חומים על האור שיכולים להיות נגיד עקב שינויים הורמונליים, למשל בנשים בהיריון, חרם ודברים כאלה, אזורים חומים כאלה יכולים לראות את יכולים להיות את המלזמה. קפה עלה, קפה עולה בדברים כמו נוירופיברומטוזיס, מלנומות הם מזכירים פה, אבל בסדר, אוקיי, זה היה בהבחנה המבדלת. עכשיו, מבחינת evaluation, הוא נותן את הדוגמה עם KOH Web Prep, והוא אומר שזה די טוב להבחנה. כמובן שאנחנו יכולים לחשוד בזה לפי המראה האופייני של זה, אבל לא להתבלבל עם ההבחנות המבדלות. בואו נראה רגע את זה. שימו לב לפוסט-אינפלמטורי היפרפיגמנטיישן, אתם רואים נקודות זה, וגם יכול להיות גם היפרפיגמנטיישן, אז לא לטעות. בכל אופן, זאת ההבחנה המבדלת שרציתי לעבור עליה. אמנם קליניקה יכולה להיות די טובה, אבל בגלל שיש דברים בהבחנה מבדלת, אולי גם כדאי לחשוב לעשות KOH ולחפש את אותם פטריות בדרך יותר טובה. אבל שימו לב שמבחינת תרביות זה לא ממש עובד, ה-KOH כנראה זה הדרך הטובה יותר. מבחינת מנג'מנט, מבחינת הטיפול, אז first line קודם כל מתחילים בטופיקל טריטמנט עם קטוקונזול או סלניום סולפיד, נראה לי אפשר לעשות את זה בשמפו או משהו, אבל אני לא בטוח. בכל אופן זה הטופיקל טריטמנט, מתחילים בטיפול מקומי, אזורי. אחרי זה, אם זה לא עובד למקרים יותר קשים, עמידים, אפשר לתת קטוקונזול או פלוקונזול בכדורים, כמובן תרופות נגד פטריות, שאולי הם יכולים לעזור למשך 2-4 שבועות. אתם יכולים לראות פה כמה זמן, גם זה שבועיים בקו ראשון לטופיקלים ולסיסטמים 2-4 שבועות, אתם רואים את המינונים. כמובן, נגד אותה פטריה שדיברנו עליה. אובל או זה. אוקיי, אז זה היה על פטריית השמש, טניה ורסיקולו. דיברנו על מה זה, דיברנו על איך זה נראה, דיברנו על הבחנות מבדלות להיפרפיגמנטריים ונגעים היפופיגמנטריים. דיברנו על איך מעריכים את זה, ואיך מאבחנים, ועל הטיפולים טופיקליים סיסטמיים. תודה רבה לכם, אם יש תיקונים, הערות או תוספות, בבקשה לכתוב. תודה רבה לוויקי אם, זה מבוסס עליהם. וזה הכל, זה היה על טניה ורסיקולו.